בקיצור, באנו לעשות סרט חתונה. בכל פעם שעושים סרט חתונה, תמיד צריך להתמודד עם אותם אנשים. החבר הרציני, יאללה חבר'ה, בואו ניקח את זה ברצינות. החברים השליליים, אוי, זה רעיון גרוע. זה גם רעיון גרוע. זה רעיון ממש דפוק, מה קרה לכם? החברים הזורמים, זה בול מה שהדוד זה היו רוצים. בוא'נה, זה רעיון מעולה. אין דברים כאלה. החבר'ה שהתחתנו, די, עזבו שם שטויות. ומילא אף אחד לא זוכר את הסרט הזה. החבר'ה שעדיין לא התחתנו, חבר'ה, חובה להשקיע בסרט הזה. לא, דוגרי זה מאוד חשוב לגלעד וליאורה. בוא נספר איך הם הכירו. החברות המקוריות, זה צריך להיות מרגש, בוא נעשה מצגת מי שהם קטנים עד היום. בוא נעשה איזה מצגת שקופיות או הופעה בחתונה. בואו נצלם את הסרט ביאכטה של דודי בקפריסין. מה אתם אומרים? החבר המגזים, בוא ניסע לבלומפילד, נצלם את הקבוצת כדורסל של מכבי, מברכים אותם. החבר שלא מבין בספורט, יש לי אחלה רעיון. החבר המאחר, יאללה, אתה בשוק, כבר סיימנו. בואו נעשה ארלם שייק. והזוג הזה שהתחתן לפני שבוע. בקיצור, זה רעיון שבור, זה לא מקורי. Love and marriage go together like a horse and carriage. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein. אוי, ברימן, אני לא מאמין שהפסדתי לך. אתה אפס. אתה יותר מביך מביתר בשבת. מכבי תל אביב מצאנו, איך היה היום? נהנה? היה מטורף, אנרגיות מטורפות, ראיתי מספר אחד, מספר עליו. ליאורה, אם את רוצה לחיות בבית הזה, יש כמה כללים שאי אפשר בלעדיהם. הראשון, אין אדום, אין את הצבע האדום. תורידי את זה, אני לא רוצה לראות אדום יותר בבית. לא מזכירים את השם זאפה. לא, אין זאפה. השלישי, אבי נימני הוא המלך. נשקיע את הצעיף. נשקיע את הצעיף. פריצה! וואלה! יו, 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 יו. עמי, למה את לא מעודדת? מה יהיה? למה אני לא שומע? אני לא שומע, תגיד לי, נו, יא! מי שלא קופץ אדום, מי שלא קופץ אדום. גרשון, לא נשארו כרטיסים, מה, השתגעת? כבר שבועיים אנחנו סולד אאוט. אם היינו נותנים לי פארק הירקון, גם אותו הייתי מפוצץ. רגע. גודר אחי, אני צריך 8 חינמים. קיבלת. גודר, מה קורה? אני צריך 2 כרטיסים לרדבנד היום. בנוהל הרגיל, 2 כרטיסים עומדת של אח שלי להופעה של גידי גוב. סבבה. ביי. הצבנו לעצמנו מטרה להיות מרכז תרבות בעמק חפר. מקווה שנצליח. כן, גרדי אדריכל טוב והכל, אבל למה לעשות חצי עבודה? אני באמת לא מבינה. אפילו סגרדה פמיליה, הוא עדיין לא סיים. מה אתם חושבים על זה? זה לא מתאים ככה. וואו, בנות, איזה יופי, זה הרבה יותר טוב ככה.
קושי, תסדר לליאור עבודה. וואלה גודר, מה אתה רוצה? את המשרדים היא עשתה, את הוואדם היא עשתה. אין לנו יותר מה לתת לה. מה אין לך עבודה? כאילו, מה? אתם יכולים לסדר לה מה שאתם רוצים, מה אין לך? תעשה לך עוד פעם את המשרדים, מה? מה קושי? הולכים לאימון היום? נראה לך? Excuse me, may I have some milk, please? נשמה, כפרה עליי. תביא לי עוד בוצייה טובה ממבול. סליחה. זה בשבילי. מה בשבילו? לחיים. היידה! ממי, את יודעת שאסור לך, מה את מגזימה? הנה ממי, הבאתי לך בדיוק מה שאת אוהבת. סלאם! אני אמרתי לך את זה, מה אני יכול לעשות? אמרתי לך, עד... וואו, בחיים לא יצאתי עם בת אצולה. וואו, איזה מצח ענק יש לו. É o fim do caminho, é o resto de toco, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é o lance, é o anzol, é peroba do cão, é o nó da madeira, é o matita pereira, é madeira de vento, da ribanceira, é um mistério profundo, é o queira ou não queira, é o vento ventando, é o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da comida, é a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março, é o fim da canseira, é o pé, é o chão, é a mastradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira, é uma ave no céu.